תודה רבה, בוקר טוב. אהובה, תודה. Thank you very much. אני רוצה ברשותכם בדקות המעטות שהוקצו לנסות לספר לך מה תפיסת עולמי בכלל בנושא העמותות, גם כשר רווחה לשעבר, תקופה לא ארוכה, אבל הייתי שם, וגם כאזרח מדינת ישראל. אני חושב שאין דבר יותר יפה, ואין דבר יותר מרשים, ואין דבר יותר מעורר השראה מהסולידריות הזאת שאנחנו רואים, שמדי פעם מספידים אותה שהיא כבר לא קיימת במדינת ישראל, אבל מה שנקרא הספידים היו מוקדמים, שאנחנו רואים פה את השורה הראשונה, ועוד הרבה כאלה טובים, מבינים שהסולידריות קיימת, וזה מחמם את הלב וזה מעודד. מצד שני, רבותיי, תפקיד העמותות, But the role of NGOs, and I'm not going to go into the nitty-gritty, but rather grosso modo, the role of NGOs, as I foresee it, is to complement the government. In other words, to complete what they supplemented, but they shouldn't come instead of the government. The NGOs should deal with things that fall between the cracks. הממשלה צריכה להניח את הכיסאות, ומה שנפל בין לבין, העמותות צריכות להיכנס לשם. העמותות לא צריכות להניח את הכיסאות. מי שאחראי לאזרחים שלהם זה הממשלה, זה המדינה. ולאחרונה, לצערי, But to my chagrin recently, העמותות גדלו וצמחו ומגלגלות מיליארדים. אני לא יודע אם בגלל שהן רוצות את זה כל כך. הן משלימות צורך. והמדינה נוח לה. יש לנו עמותה, מותר להגיד, של אבי נאו, אז היא תטפל בזה, היא תשלח ילדים, היא תשלח מדריכים הביתה, להדריך ילד שהולך לקבל רישיון נהיגה. כן, יש את זה, אז למה אנחנו נעשה את זה? למה נעשה את זה אולי בבתי ספר? למה נעשה את זה אולי בתיכון? יש את זה, אבי נאור. וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה. לכן אני אומר, יש להם תפקיד חשוב ביותר לעמותות, כי מי שמוביל אותם זה אנשים מהמגזר השלישי, אנשים שעשו דברים בחיים שלהם, והם צריכים להיות סטארט-אפ חברתי. הם צריכים להראות לממשלה, הממשלה זה דבר גדול, אני אומר לכם בתור שר רווחה, לנו המון שיתופי פעולה עם עמותות, המון. אבל התפיסה שלי הייתה, אנשים מהמגזר העסקי, באמת שהצליחו בחיים, הם הרבה יותר יעילים מאיתנו, כשהייתי שר, כן. מהממשלה, הם הרבה יותר זריזים מהממשלה, הם הרבה יותר חדשניים מהממשלה, והם צריכים להיות הסטארט-אפ, לבוא לממשלה להגיד, רבותיי, אתם רוצים פחות תאונות דרכים, הנה, זאת השיטה, השקענו כספים, השקענו מחשבה, הבאנו את מיטב המוחות, ממשלה זה אונייה ענקית שקשה להזיז אותה. אבל כשמזיזים אותה, אז היא כבר שם. והעמותות, התפקיד שלהם זה להיות ה... כל מה הוא שמכניס את האוניות לנמל, הנווט, הנתב. הנתב, הנתב שיכול להראות לנו את הכיוון, להראות לנו שאלה את הכיוון. רבותיי, לא לבוא במקום. אז פעם אחת, תפקיד חשוב ביותר, חשוב ביותר. פעם אחת מבחינת המסרים החברתיים, הערכיים, המוסריים, רבותיי, אנחנו לא לבד, אנחנו אנשים שהצלחנו, אנשים שהגענו למשהו, ועכשיו אנחנו מוסרים ומעבירים את זה הלאה לחברה, למדינה, כמדינה. מצד שני, זה מסייע מאוד בצמצומי פערים. This actually does succeed in bridging gaps. And I think that where the NGOs come in, where those voids and cracks are between the chairs, where they're too far apart, those chairs, and they create bigger cracks, and they fill those cracks. And so therefore, if we want to sort of envelop and cover that whole field of NGOs, there were some criticism that I received about a number of NGOs and their approach, their system, their technique, if they were talking about the wages of various CEOs of NGOs, and I had criticism, and I voiced it. And yes, it's okay, there was a backlash against me by various talkbacks,
because on the internet, of course, they did. They sort of boiled the backlash at me. But חריגים, I think it's okay, it's justified. And if we all talk about the real implication of this, but if we talk about their beauty, the beauty of it is that they are really embellishing the base of Israel. They are helping immensely. Now, if we are talking about bridging gaps, that is connected to the resilience. Okay, it's not the NGOs, but it is resilience. I'd like to talk about private medicine. I'd like to talk about public-private medicine. I think it's a terrible mistake. Should they approve doing these private medical services or what they call medicated tourism, I think it would be a terrible mistake, because if that elderly person who is sick for 60 years pays his income tax and his taxes and brought children up, send them to the army, וכשהוא מגיע לרופא, when he comes to see ובכסף של המיסים שלו ושל המשפחה שלו, בנו בית חולים, taxes, קנו MRI, קנו CT, קנו מכשירים, MRI, CT, devices, והוא בא לבדיקה ואומרים לו, בעוד חצי שנה. Say, no, room, עד כאן בסדר. אבל כשהוא יוצא, בא מישהו עם המרצדס שלא יודע לתת $10,000 ומקבל את הבדיקה הזאת בערב. רבותיי, אני לא יודע איך להגדיר את זה. אני לא יודע איך אפשר לחשוב על דבר כזה. חוץ מלהגיד אכזריות לשמה, לבוא לאנשים שכל החיים שלהם, ועכשיו לאנשים גם יש לו גידול. מגיע ה... לא רוצה להגיד מי. אם $10,000, אדוני, אתה לא נחשב. שווים ושווים יותר. מה, השתגענו? זאת המדינה שאנחנו רוצים? תיירות מרפא. יש קשיים לבתי חולים, אני ער מזה. צריך לחזק אותם. צריך לחזק את בתי החולים, צריך לחזק את הרופאים. נכון. אבל לא על חשבון מישהו אחר. לא על חשבון המסכנים, לא על חשבון החלשים. הרי אם מעץ, אם את תהיה בקשיים, לא יגבו מאיתנו כסף על נסיעה בכביש החוף. כי כבר שילמנו את הכסף של הכביש הזה. שילמנו מיסים, בנו כביש. אתם רוצים בבקשה? לא צריך לעשות פרסומת, אבל עשו אותה. בנו את כביש 6 ככביש אגרה, השקעה פרטית, בבקשה. תשקיע פרטי. תבנו בתי חולים, תעשו תיירות מרפא כמה שאתם רוצים. אבל לבוא ולהגיד לבן אדם, תבוא בעוד חצי שנה, קודם כל אם אתה רופא כל כך טוב, תן לו פתק שהוא יחיה עוד חצי שנה. תשלח אותו הביתה, וכשהוא יוצא מאותה דלת נכנס מישהו עם איזה קרטייה, החבר סאצ'ה נכנס ולוקח לו את המקום. למה? הבטחתי שתגידי לי, אז אמרת לי. אז הזמן נסתיים. אני שמח שהייתי פה, אני מתנצל שאני צריך להמשיך הלאה. שוב, תודה רבה אהובה על הזמנה. תודה רבה לכם על ההקשבה, שיהיה לכם יום טוב.